יום ארוך שכל חברי ועדת הבחירות נמצאים כאן איתנו. כל בעלי התפקידים במזכירות צוות מסייעים במלאכה. חברת אלדור שזכתה במכרז של צוות הקימה כאן את מערכת המחשוב, ועם לא מעט עובדים עושים במלאכה. נו, בסדר, זה דרום, הכל דרום, נו. נכון. שמולי, תיקח את שיקל מפה. למה? הוא כל הזמן עם מטפות. כן, פעם הקודמת היינו פה אחרי 12 בלילה. כן. תשמעי, זה לוקח זמן. נשאר לך פה.